חברת פולמוביל יבואנית יונדאי לישראל מציינת החודש 25 שנים לתחילת שיווק המותג הקוריאני בישראל. רגל האירוע, אספנו 10 דברים שאולי לא ידעתם על מותג הרכב הנמכר בישראל. המותג הקוריאני יונדאי הוקם בשנת 1947 על ידי ג'ונג ג'ון יונג, ורק בשנת 1994 החל להיות מיובא לישראל באופן סדיר על ידי חברת פולמוביל. בתחילת דרכה עסקה קבוצת יונדאי בספנות, ייצור מעליות, תיירות, בנייה ועוד. סך הכל כללה החברה כ-60 חברות בת, ביניהן יונדאי מוטור שהוקמה בשנת 1967. במשבר הכלכלי הגדול של שנת 1997, מת יונג, הקבוצה התפרקה וכיום יש מגוון חברות ללא קשר עסקי משותף, הנושאות את השם יונדאי, ביניהן יונדאי מוטור. פירוש השם יונדאי בתרגום חופשי מקוריאנית הוא מודרנית. יונדאי יצרנית המכוניות הגדולה בקוריאה בשנת 2007 בזמן משבר הסאפריים שפרץ בארצות הברית ופגע אנושות בתעשיות רבות, רכשה יונדאי את חברת קיה. בתחילת דרכה יצרה יונדאי מכוניות עבור פורד אירופה, המכונית הראשונה שיוצרה הייתה הפורד קורטינה בשנת 1958. יונדאי מעסיקה ברחבי העולם מעל ל-75,000 עובדים, המותג נמכר ב-193 מדינות וביותר מ-6,000 סוכנויות. יונדאי מכרה במהלך 2018 4.6 מיליון מכוניות בכל העולם. כיום הוליכה יונדאי בטבלת המכירות בישראל, כאשר בשנת 2018 מכרה 38,285 יחידות, 536,000 יחידות מאז החל המותג להימכר בשנת 1994, על כל 32 הדגמים השונים ששופקו כאן מאז ומעולם. נקודת ציון חשובה עבור יונדאי ישראל הייתה בשנת 2016, בה החלה להיות משווקת בישראל היונדאי היוניק ההיברידית. זו הוכתרה מהר מאוד למכונית הנמכרת בישראל. בשנת 2018 נמכרו מהמכונית 10,181 יחידות, מרביתן בשוק הליסינג. המפעל באולסן דרום קוריאה הוא מפעל הרכב הגדול בעולם, הוא מתפרס על פני 15 מיליון מטרים רבועים, כ-700 מגרשי כדורגל, הוא מתהדר בתפוקה גדולה ביותר בעולם, 1.53 מיליון מכוניות בשנה, מכונית בכל 10 שניות. כל זאת הודות ל-34,000 מועסקים. ג'נסיס היא חטיבת היוקרה של יונדאי שהוקמה בשנת 2004 ורק בשנת 2015 הפרה לחטיבה עצמאית נפרדת מיונדאי. דגם ה-G90 הוא הגדול והיוקרתי של החברה, הוא מתחרה במכוניות פאר כמו מרצדס S-קלאס ו-BMW סדרה 7. המותג לא משווק בישראל באופן סדיר, מטעמים כלכליים. ואלו 10 דברים שאולי לא ידעתם על מותג הרכב יונדאי מוטור.